43 unit 5 and 97. בינתיים אנחנו רק יודעים שיש בן אדם שיקור שעשה תאונת דרכים ורוצה לברוח. Guys, please move to the side. Do you need an ambulance, sir? Yes. He needs an ambulance? Okay. 4397. לילה בברוקלין. מאיר ויאנקי בעוד משמרת מדלגים בין אירועים. Hey, what's up? How are you? השומרים, כך הם נקראים כאן, סוג של משטרה קהילתית מבוססת מתנדבים שפועלת בכל השכונות החרדיות בניו יורק. The car was standing by the red light. He thought it was a car service, so he tried again entry to the car. Driver, the owner, was arguing with him back and forth that he's not a car service, and he took off. To the gentleman. From this vehicle over here. Oh, he's right here. הנהג הוא חרדי, מי שניסה להיכנס לרכבו הוא מהגר דרום אמריקאי. זה לא דובר את שפתו של זה. I walked out of the car for a second, and I had someone in the car, and he ran and punched the car. חרדי, לא חרדי, זה לא משנה לנו. בן אדם נפגע, אנחנו באים, צריכים לעזור להם. We do it with the heart, with our heart. I live in the community, we want the community to be safe, and that's how we do it. איזה עוד סוג של דברים קורים לכם? פריצות בבית, לפעמים ערב שבת, מבשלים. לפני... בן אדם עם סכין. דף צימח לקמנד. 43-12-13, go down to 43rd Street. Where are the messes? Onde la cochio? Huh? Onde la cochio? Visa give me the mess. I'm going to start searching for the knife. I should have gedraft. Los hermanos arriba, por favor. מאיר אינסטלטור ביום, שומר מתנדב בלילה. ביידיש ובעברית הוא שולט מהבית, באנגלית כמו כל אמריקאי, ואפילו קצת ספרדית מהרחוב. Yes. Has that two telephone? Two telephone. Here. Knife was recovered. Like a syrup do. Okay, the boy said, please zirik tsenk in the zaad. Ich will mich sturen, so kennen du zikim normal. Please zirik tsenk in the zaad. When he pulled out his cell phone, we saw the knife, and that's when it came out. Hang on after him, and I catch him over here. That's with the knife. Lots of Rabbi Gain. Rabbi Sa, please, Rick, take it off. Why did you take care of him? There's a police. It started in Williamsburg, where there were a lot of problems. There were kushim, or there were some stam goyim, who were thrown to bathrooms, thrown to machines, gave up a second in the bed of knesiyot. And they started to do it. לעצור בן אדם, לעצור אנשים שעושים בעיות. העבודה שלהם היא על התפר שבין החרדים לשאר הקבוצות והמהגרים בניו יורק. נקודת המפגש שבין הקהילה החסידית לאמריקה הגדולה. תמצית הדיל החרדי-אמריקני. מצד אחד, תיאום מושלם ממערכות הממשל, אזרחים אמריקאים לכל דבר. מהצד השני, נהנים מאוטונומיה מוחלטת, מדינה בתוך מדינה. על המתח הזה שבין ברוקלין למנהטן, בין קודש לחול, בין חיים יהודיים מסורתיים לבין מה שיש לאמריקה הגדולה להציע, חיים 350,000 עד חצי מיליון חרדים, מציגים מודל חיים חרדי-אמריקאי שהוא שונה בלא מעט פרטים מהמודל החרדי הישראלי שאנחנו מכירים. במסע הזה אנחנו מבקשים להבין איך אפשר לקיים חיים חרדיים בבירת המודרניות, להכיר את הגוונים השונים בתוך ברוקלין, כל שכונה והסגנון שלה, כל קהילה והמודל החרדי-אמריקני שמיוחד דווקא לה. אלו שמשתלבים בניו יורק בכל הכוח, ואלו שמנסים להגביה את החומות, ואלו שבחרו להתרחק מהתפוח הגדול. התחנה הראשונה, בורו פארק.
בורו פארק היא השכונה החרדית הכי גדולה בתוך ברוקלין. כ-100 אלף חרדים חיים כאן מחצרות שונות, הכי מגוונת ויחסית גם הכי פלורליסטית. כבר רואים שמקבלים פה את עיתון המודיע במהדורה האנגלית, בדיוק כמו שיש לנו בישראל. בוא נראה מה קורה בפנים. שלום, שלום עזרא, אבא שלומך. ברוך השם, וולקאם. ברוכים הנמצאים. באנו אליך, האמת, כן, אנחנו רצינו לראות משפחה חרדית קלאסית מבורו פארק. איך החיים שלכם מתנהלים, איך הבית שלכם נראה? אוקיי. אחריך. וולקאם. זה הקיצ'ן שלנו. The kitchen is the center of a Haredi home. This refrigerator is now empty. אם אשתי מבשלת, צריכים לאכול את זה. זה נקרא את הפליירום, חדר של קלאזט, והילדים גם שחקים. כן, זה קומבינו כזה. This is our bedroom. Gavi, why don't you join me? The people in Israel want to see you more than they want to see me. So this is the bedroom. I make the beds every morning. You want to see everything? אני חייב לשאול אותך, אני שמח מאוד שהכנסת אותנו לכאן, אבל לא הרבה משפחות חרדיות היו מכניסות אותנו ועוד לחדר שינה, לתוך הבית. זה לא דבר רגיל. כן, but you said you wanted to see. I don't want the people who watch the show should be disappointed. I want your ratings should go up. כן, אבל השאלה אם במשפחה חרדית ישראלית הייתה מראה לנו, או שזה קשור אולי גם קצת באופי האמריקאי? אני חושב that every בן אדם זה individual. I always tell people I could not live in Israel. למה? Because when I walk down the street, they say, אתה חרדי, אתה לא הולך בצבא, אתה כן הולך בצבא. People are complicated. The world זה לא שחור ולבן. A lot of gray. Here you have a secular state. You have, it's not a Jewish state. יש גם כן את ה-dividers פה. אבל שם it's more pronounced. Look if Moish sent in the list for the event. How many people are on his list? 105. Do me a favor, I want to send out the blast today, even before Shabbos. Just, no, I think it's important. Even a basic save the date until Sunday or Monday, it's just critical. By the way, when are from? לעזרא יש משרד לובי ויחסי ציבור במנהטן, גבי עובדת בעיריית ניו יורק, מתפרנסים יפה ועובדים מסביב לשעון, גם מהבית. זה השס של הסבא שלי, מסכת שבת. אבל אני רואה שיש פה שס, ויש פה מחשב במדף למטה. זה שילוב לא רגיל. זה שומר עליי, שאני לא אסתכל בשום דבר שעשו. אני מודה שהקומפיוטר זה חזת רייף. ויש לך, נגיד, גם טלפון? כן, יש לי טלפון. וזה לא טרייף? כן, זה טרייף. אני מסכים. This is the life that we live in. I didn't create the computer, אבל הביזנס שלי לא היה קיים בלי האינטרנט, בלי אימייל. זה אי אפשר. אבל I recognize מה שהרבנים אומרים שהם צודקים. This could kill a person. This could destroy lives. יידיש. Was it Yiddishkeit? יידישקייט, זה באמת, אני לא עושה ביטול מזה. מה אני יכול לעשות שאני צריך את זה? כן, זיך אבא נאמר. ב-75, זה נשדו, שני העולמות נפגשים בבית הזה גם בשפה. יידיש ואנגלית בירוביה בין החיים המודרניים של ניו יורק לבין מסורת בית אבא. ואז יידיש לא. ויש לא תמיד יום לילה. היידיש שלי זו כל כך טובה, וזה חשוב לי שהם יודעים אנגלית. עם מאמי מדברים אנגלית, עם טאטי מדברים יידיש. אשתי קונה כל שבוע ספרים. זה באנגלית. Tell me the story of the parsha. אני רואה שיש פה הרבה באנגלית, ממש הרבה. With your friends, you speak English or Yiddish? Direct is in Yiddish or in English? Both. And you? Most of the class they talk English and like the other half they talk Yiddish. Parshas Noach. What are the seven mitzvahs b'nai Noach? Okay, yeah. Nishgazlan, yeah. Okay. בבתי ספר חרדים לומדים מתמטיקה ואנגלית ולימודי ליבה כמו שצריך?
If they need more, we take them for extra for a tutor. אנשים לא חושבים שזה הכי חשוב, אבל it's important לאשתי, וזה גם כן חשוב לי, שהם יודעים את השפה המדינה, and they should know mathematics, and they should know history, ואיך לכתוב אנגלית, ואיך לקרוא אנגלית. וכדי לשלב את שני העולמות הללו, מצד אחד תלמוד תורה חסידי לילדים, מהצד השני השכלה כללית, עזרא וגבי משלמים והרבה. פה בארצות הברית, אין תקציב מהמדינה. It's a very, very difficult לכל מוסד to pay the expenses that they have. כמה אתם משלמים, נגיד, בחודש בשביל תלמוד תורה? אני משלם לכל ילד $400. כל חודש? כל חודש $400. אבל, we are in the highest bracket because we both work. We have only 3 children. אני לא יכול להגיד, תן לי הנחה. בגלל הנחה, כן, בגלל שאתה... אבל the average משלם לכל ילד $250. לפני שאנחנו הולכים, עזרא מתעקש להראות לנו את ניו יורק כפי שהיא משתקפת מחלון ביתו. You see the green church? Yeah. Behind it. זה ה-Freedom Tower. I like this view where you see the neighbors across. זה מאוד יפה. ברוקלין זה לא מקשה אחת. כן, ברוקלין זה לא אחד, ואפשר לחלק את זה גם לפי חצרות וגם לפי השקפת עולם. פרופסור סמואל היילמן גר בניו יורק וחוקר את החברה החרדית כאן כבר יותר מ-40 שנה. כמו בישראל, גם בברוקלין יש הרבה יותר מגוון אחד של שחור. בברופארק העולם החיצוני נכנס. סוג החנויות שאתה רואה פה, סוג האנשים. פה אתה רואה משפחות ביחד. נשים הולכים יחד עם גברים. אתה רואה נשים במכנסיים. השלטים הם גם באנגלית, לא ביידיש. זה צעד יותר קדימה לתוך העולם. אנחנו עכשיו נלך לוויליאמסבורג, שזה מקום סגור יותר מבורו פארק. נסיעה קצרה, אנחנו עדיין בברוקלין, אבל עכשיו בשכונה אחרת, וויליאמסבורג. כאן החצר הדומיננטית היא סאטמר, ובהתאם, האופי הרבה יותר מתבדל ומסתגר. סאטמר, שהם השולטים בוויליאמסבורג, זה קבוצה שהרבה יותר סגורה. ופה אנחנו רואים את זה אפילו במודעות קיר שלהם. נגד הסמארטפון אני כבר רואה כאן מודעה אחת ביידיש. אומרים שאין היתר בשביל אישה יהודית, זאת אומרת, אישה מקומית כאן, שיהיה לה סמארטפון. איך אפשר לנהל חיים חרדיים 20 קילומטר ממנהטן? לא יכולים להיות סגורים לגמרי. העולם המודרני נכנס פה. לכן הביטוי להגיד שכאן זה המקום הכי סגור היה מאוד מוזר. הוא סגור באופן מאוד יחסי. וויליאמסבורג הפכה בשנים האחרונות לשכונה הכי טרנדית בניו יורק. הקרבה למנהטן שינתה את האופי המקומי, והחסידים שגרים כאן מוצאים את עצמם בחיכוך מתמיד עם האמריקניות ועם חיי הלילה התוססים בשכונה. ואולי זו הסיבה שהם מרגישים הרבה יותר מאוימים. אנחנו נכנסים לבניין מאוד מעניין. קרים פה מצד אחד חרדים, מהצד הקיצוני ביותר, חסידי סאטמר, מהצד השני גרים כאן לא יהודים, אנשים שמנהלים אורח חיים הפוך לחלוטין. בארץ חרדים וחילונים לא בטוח היה עובד. Since I was young, all the Jewishes, the neighbors, they've been very nice to me and my family since we was younger. And still now, they see me that I'm all grown up. They still say hi to me, they see me, they're all kind and sweet. Over here doesn't live a Yid. You don't see a Mezuzah. Over here lives a Yid. Over here, obviously, it's not a Yid. I've known him since he was this small. Yes. Actually, on my floor, I called myself lucky. We have beautiful neighbors. But when you go down to play, you see more goyim than yidden. And listen, they don't have a Torah. They don't have to dress sinis because they don't have a Torah.
המסדרון הזה מוביל לביתה של משפחת דנציגר, חסידי סאטמר, שחיים דלת ליד דלת עם שכנים לא יהודים. ככה זה כשגרים בפרויקט של דיור ציבורי ששייך לעיריית ניו יורק בשולי וויליאמסבורג עבור מעוטי יכולת. Why a lot of Jewish people live it? Bottom line is, by the end of the month, you know, it's very hard. Panusa, you pay only a certain amount rent, the rest pays the government. וכשהשכנים לא יהודים, אין מה לדבר על שום שינוי במרחב הציבורי, כמו לסגור את הרחוב למכוניות בשבת. אפילו מעלית שבת ברבי הקומות כדי ללכת לבית כנסת היא לא אופציה. This is a small building. This is only 7 floors. Then there is the two bigger buildings. It's 25 floors. Every Shabbos they have like a minyan for Kabbalah Shabbos. Sometimes they have on the 5th floor and then they have one on the 10th floor. יואל הוא סוכן ביטוח, רייזל רעייתו כנהוג בחסידות, עקרת בית. Living here, it's just, I feel scared. They don't dress sneistically. And it's hard for my kids to see that. They ask all these kinds of questions, and it's very hard to explain to a little kid why they dress like that. What did I want to show you? What I'm giving up. וההתמודדות הזאת מביאה אותם להחלטה מעשית, עוזבים את ברוקלין. You see the view over here, yeah? It's amazing. It's beautiful. A lot of people will pay for this view, a lot of money. But my rabbi said, if you want to have a ehrliche Yiddish house, a Yiddish home, your kids should be tzinias, you should go out from Brooklyn and go live where a lot of Jewish people live. יואל ורייזל מחפשים עכשיו בית מחוץ לניו יורק סיטי, באחת מהעיירות החרדיות ההומוגניות שצומחות במדינה, כמו ניו סקוור, מונסי או קריית יואל. אנחנו בדרך לאחת המפורסמות שבהן, לייקווד שבניו ג'רזי. את הדרך הזאת מברוקלין ללייקווד עושים הרבה יותר חרדים בשנים האחרונות שבחרו לצאת מברוקלין. תוצאה גם של מחירי הנדלן המתייקרים בברוקלין וגם של הרצון לחיות במקום יותר הומוגני, יותר סגור, שטייטל חרדי. הצורה של ההתפתחות זה הכל רחובות, רחובות, רחובות. כמה בתים בונים? כמעט 500 בתים. תיזהר פה כי זה באמצע בנייה. אשר ושלום הם שותפים, מתווכי ויזמי נדלן, שזיהו בזמן את הנדידה מברוקלין החוצה. The most important thing is that the size and the room that we have in the house should be nice and big and spacious, והצרכים שהמשפחה החרדית צריכה. למשל, החדר הזה פה, זה חדר רק למשחקים. יש פה closets just for toys, וגם מפה יש לך עוד קלאזט בשביל מטבח רק לפסח. זה מטבח גדול, דיינט אריה, חלק הראשון של הבית, יש לך את הדיינינג רום, ליבינג רום, very spacious, סעודות שבת בשביל כל המשפחה. הבתים האלו עוד לפני שהם גמורים, הם כבר מכורים. בכמה? בסביבות ה-550 לקצת מעל 600 אלף דולר. זה הרבה יותר זול בטח מכל מה שאפשר בכלל לדמיין בברוקלין. 100%, זה פחות מחצי מחיר. ניו יורק אין לו יותר מה למכור כמקום שצריך להיות שם. מי שלומד יש לו פה ישיבה, ומי שרוצה לעבוד יש לו פה פרנסה. He doesn't need the base and the core of Brooklyn. הוא לא כמו זה שעה וחצי מברוקלין. אז מה, ברוקלין זה שעה וחצי מפה. ברוך אתה אדוני אלוהינו העולם, שהכל יהיה בדברו? יש אומרים שכן. גאיר, אתה סיקרת חרדים הרבה מאוד שנים בישראל, עכשיו אתה נמצא כאן למחקר על יהדות אמריקה. זה יותר דומה או יותר שונה? טוב, כמובן זה גם דומה וגם שונה. אני חושב שהדבר שהוא שונה זה שהחרדים כאן, הם לא מניפים דגלים כלפי חוץ. הם לא נאבקים על כלום. הם לא נאבקים על השכן הלא יהודי, והם אפילו לא נאבקים על השכן היהודי, שהוא לא חרדי. זאת אומרת, הדבר הזה הוא הרבה יותר משוחרר. והחרדיות משוחררת בגלות. כן. שאגב, שם היא באמת הייתה צבא, היא באמת נולדה. נכון. הדבר הזה הופך את החיים למאוד מאוד פשוטים. אבל נשים לא צנועות ברחוב. אתה יודע, כל מיני דברים, חילול שבת ליד הבית שלהם, זה דבר שבניו יורק קורה ו... הוא קורה כל הזמן. ואתה חי איתו. תשמע,
נכנסתי באחד הימים פה לאיזה מין חנות אופנה, ויש שם מין מוזיקת מועדונים מאוד חזקה, ובתוך הדבר הזה מסתובבות נשים, חסידות סאטמר, מחוסות מכף רגל ועד ראש, וברור לגמרי שהמחזה הזה לא היה קורה בישראל. זה מאוד מאוד פשוט. אין מאבק, אף אחד לא יבוא להנהלה של אותו מותג אופנה ויגיד, תשמעו, אל תעשו את זה, או תייצרו לנו איזשהו מרחב מקודש כזה שבו הדברים האלה לא קורים. זה מאוד פשוט. צריך בגד, נכנסים לחנות הזאת, ואז יוצאים, ואז חוזרים למרחב החרדי. מצד השני, האווירה בניו יורק היא מאוד מכילה. החרדים הם יוצאי דופן, אבל כולם פה יוצאי דופן בניו יורק. אז זה מסתדר לגמרי עם הנוף של העיר. זה הדבר הטבעי והכל כך פשוט הזה שמתקיים כאן. לילה בברוקלין, שבחסידות בובוב חוגגים את חתונת נכדו הראשון של האדמור, משטרת ניו יורק חוסמת את הרחוב. וכבר קשה להבחין בניו יורק לבני ברק. בכל זאת יש הבדל אחד משמעותי, כאן לא עסוקים במאבקים על צביון ועל הרחוב, בכך לצד המעוז של החרדיות המתבדלת בריכוז החרדי הגדול בעולם אחרי ישראל, נמשכים גם החיים האמריקנים על כל המשמעויות שלהם בכל הכוח. מחר בברוקלין של קודש, הצצה נדירה לעיירה הכי סגורה והכי מסקרנת בניו יורק. Dear Jews, keep on the sign side, separate man and woman. קריית יואל, מעוזם של חסידי סאטמר, שהפכה לאחרונה לעיר החרדית הראשונה באמריקה. All volunteers about 60 is all Charedim, Galat, Shomer Torah Mitzvah.